כשאדם אחד יחיד ומיוחד פוסע צעד קטן אל עבר מה שכבר מזמן הפך סיפור ישן, חלום רחוק מכאן. פוסע צעד קטן עושה את הבלתי יאומן מכל האנשים ובין אלפי דעות. פוסע צעד קטן נושא עיניו אל הבאות בתעוזה גדולה באומץ לב ושתי עיניים בורקות. וזה מתחיל בצד, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום. זה מתחיל ממני וממשיך אליך גם, זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן. זה מתחיל מדמיון וממשיך למציאות, זה האומץ להפוך את הקשיים להזדמנות. זה מתחיל בצד וממשיך למסע, זה מתחיל מאדם אחד ועובר לאנושות כולה. כשאדם אחד יחיד ומיוחד פוסע צעד קטן אל עבר מה שכבר מזמן הפך לא אפשרי למין סיפור מקרי. פוסע צעד קטן עושה את הבלתי יאומן, למרות כל הקולות הוא לא ישקוט עד שיסלול דרכו, עד שיפלו כל החומות בתעוזה גדולה באומץ לב ושתי עיניים בורקות. וזה מתחיל בצד, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום. זה מתחיל ממני וממשיך אליך גם, זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן. זה מתחיל מדמיון וממשיך למציאות, זה האומץ להפוך את הקשיים להזדמנות. זה מתחיל בצד וממשיך למסע, זה מתחיל מאדם אחד ועובר לאנושות כולה. יש 1,000 אנשים ולכולם דעות, 1,000 מתלבטים אם לחיות או להיות סתם בן אדם כלוא בין החומות של הפחדים שלו של אנשים שלא העזו לנסות. תהיה העיר שלו אחד אישוש, אני בעד מסע חינוך חינוכי. הכוונה תהיה לך כיוון, האמונה תהיה לך אמון בדרך. רק מספיק רגיל. זה מתחיל בצד, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום. זה מתחיל ממני וממשיך אליך גם, מתחיל באדם אחד ועובר לאנושות כולה. די להיות הייטקיסט, די, לא נמאס לך? איך זה הייטק? איזה סרט שמים הפנים?